כן, בוא נתחיל בשם המטומטמות הזאתי. מגיב לשטויות המטומטמות של אופיר האייקון. What she do, Jimmy? She took my fingers to... למה אנשים משפילים אנשים אחרים? מה אני שותה? אני שותה אייס. מה אני רואה? אני מטומטם. נחצה. עוד מטלות בסיום כיתה. יכול לדבר נורמלי. הופה! מה זה? מטומטם. עורך שים פיצוץ.